מצטרף אלינו שר הרווחה יעקב מרגי, ואנחנו רוצים לשוחח איתו. שלום, שר הרווחה מרגי, שלום. שלום וברכה, שלום לכולם. נמצא באילת לא בפעם הראשונה בשבועות האחרונים. ספר לנו כרגע על הפעילות שלך שם. אני באתי לבדוק שאכן המסגרות הנלוות למלונות נפתחות, מסגרות לנוער בסיכון, מסגרות לאזרחים ותיקים, מרכזי יום, ובין היתר ישבתי עם משפחות, עם קבוצת נירוז, כדי לראות צרכים נוספים שהתעוררו עם חזרתם של חלק מבני הקיבוץ. אז אנחנו קשובים, כל יום עושים דיוקים נוספים וסינכרונים נוספים לצרכים. מה אתה שומע שם מהתושבים? מהתושבים הזמניים כמובן, לצערנו. כן, שמחכים לחזור, שכל החטופים קודם כל יחזרו. הם מצפים שהמענים לטווח הביניים וטווח הארוך כבר יתוכללו ויקודמו כמה שיותר מהר. הם לא רוצים להישאר בכלוב הנוצץ הזה שנקרא בית מלון. הם רוצים חיים ששגרה עד כמה שאפשר אחרי האירוע הכבד והקשה שהם חטפו. זה קיבוץ שחטף מכה קשה מאוד, גם ב... הרוגים בחללים, גם בחטופים, בהרס. אז מציאות מורכבת, ואנחנו צריכים מדי פעם לראות אם הדברים עובדים כפי שמתוכנן. וכמו כל דבר שהוא בלתי צפוי, אנחנו יכולה לתכנן, ובגלל גורמים אובייקטיביים כאלה ולא אובייקטיביים זה לא מתקיים. אז אנחנו, תפקיד שלנו מדי פעם לעשות סיבוב ראשון ושני ושלישי, לדייק את הדברים, כדי שבמקסימום האנשים יקבלו את הצרכים שלהם, את המענה והמעטפת, בצורה הכי טובה שיכולה להיות. כן, טוב, בוא נעבור לאירוע של שחרור החטופים, האירוע המשמעותי, המרגש, והמשרד שלך נותן פה גם משקל מאוד גדול בליווי של אותם חטופים ששבים הביתה וצריכים את הליווי הראוי בימים שאחרי. אין ספק, כל חטוף בא עם מורכבות משלו, מורכבות מהיום הטרגי של השביעי לאוקטובר, ומורכבות נוספת, מה שעבר עליו בשבי, ומורכבות השלישית, לאן הוא חוזר. כל זה דבר מורכב, שהמערכות צריכות לדבר בצורה שונה מהשוטף. כשאני מדבר, לתרגם את זה בלי בירוקרטיות, הסתכלות מרחיבה, מחבקת, נדיבה, ולהתאים. צריך לומר בכנות, אף אחד לא נערך לזה, אף תסריטאי לא כתב את התסריט הזה. אף אחד לא חשב שזה מה שיהיה, והמערכות צריכות לקבל צידוד והתכווננו תוך כדי תנועה למציאות הקשה, המורכבת והכואבת הזו. כן, איך באמת עומדים באירועים האלה הצוותים המטפלים? בין השאר, גם הם צריכים להיות מטופלים בדרך כזו או אחרת, אבל הצוותים המטפלים צריכים להחזיק את כל הדבר הזה, גם של הניצולים, גם של החטופים, גם של ימי הלחימה. וזה אירוע מאוד מאוד מורכב, שגורמים אנושיים למעשה בסוף, כולנו בני אדם, וצריכים לאחז במשהו. את במילה אחת קשה, אבל עושים. כן. אין מה לעשות, אנחנו בתוך זה, אנחנו בחזית, כל המדינה הזו בחזית מבחינה כזו או אחרת, כולנו נמצאים בסיר הלחץ. גורמי הרווחה הם DNA של חירום כמעט גם בשגרה שלהם, ולכן לוקחים נשימות עמוקות וממשיכים עד שזה ייגמר. ואחרי שזה ייגמר נדע גם לתת את המענים הראשיים גם לצוותים המטפלים. כן. השר מרגי, בוא נדבר על המסמך שאתם משחררים לטיפול בחטופים ומקבל גם סיקור ברחבי העולם. תראי, אני אומר לך, אני מבין שזה מקבל סיקור ברחבי העולם, כי באמת, אני לא יודע אם יש מדינה שחוותה לאורך נקרא לאורך חיים הקצר שלה, של 75 שנות חיים, אירועי חירום במסות כמו מדינת ישראל, ועדיין האירוע האחרון לא היה כתוב בשום תורה, בשום היסטוריה שיכולנו לקחת ממנה איזה קצת חומר אקדמי או חומר מעשי איך להתנהל במצבים כאלה. נאלצנו
לסחור גם את מכון חרוב וגם הניסיון המקצועי של הגורמים המטפלים במשרד הרווחה ובמשרד הבריאות וכל הגורמים החברתיים לכתוב איזה נועל כלשהו יחד עם הצבא, וזה מה שיצא. עדיין אני אומר לך, כמה שהוא באמת מסמך כולל וכולל אני ויורד לרזולוציות, יש דברים שמתפקששים, שאנחנו תוך כדי תנועה מדייקים אותם. זה אחת הסיבות שאני נמצא פה במלון הזה, כי התעוררו דברים שלא חשבו עליהם. כמה שהמסמך הוא באמת יצירה, לצערי הרב, אם אני בוחר מילה הזויה, אבל המציאות היא הזויה. כן. אני לוקחת אותך גם לעוד זווית על הוויכוח שהתעורר השבוע סביב התקציב. סביב העניין שמה שניתן לכספים קואליציוניים, ואנחנו יודעים שבסוף בליבה של הדבר היה פה איזשהו אירוע סביב הכסף לחינוך באופק חדש במגזר החרדי. בוא תתייחס לסוגיה הזו. אני אומר, קודם כל בהתחלה אני לוקח אחריות על זה כמנהיג בחברה החרדית. אנחנו מנהיגי החברה החרדית קשלנו ונכנענו כל השנים לפקידי האוצר ולשרי האוצר ולהסכים שזה יהיה בקואליציוני. לא ייתכן שחינוך הילדים החרדים הוא צריך להיות בתקציב קואליציוני. לא יכול להיות שהתרבות החרדית צריכה להיות בתקציב קואליציוני. אני הבטחתי לעצמי, אני בתקציב 2024 לא אצביע עליו אם הוא יהיה סעיף אחד קואליציוני. אני לא נותן יותר את הלחי השנייה לאף אחד להתגלח עליי. אנחנו מגלים סובלנות והכלה למערכת החינוך במזרח ירושלים, בחברה הערבית, ששם לא מלמדים לפי הערכים של החברה הישראלית, כולם שותקים. מעבירים לשם מאות מיליוני שקלים, כולם שותקים. אנחנו מכינים תעודת הבגרות של הרשות הפלסטינית, כולם שותקים. מגיעים לציבור החרדי, יש מה לומר. אז הנה אני אומר לך, אנחנו קשנו שהסכמנו, נכנענו, הבנו את הצרכים והסכמנו שזה יהיה בסעיפים קואליציוניים, לא עוד. אני אומר לך, ב-2024 אני אדרוש שזה יהיה בבסיס התקציב, למחוק את המושג המגונה הזה שנקרא כספים קואליציוניים. שר הרווחה יעקב מרגי, תודה שעלית אלינו לשידור, ותמשיכו שם בעבודה חשובה מאוד שאתם עושים. תודה.